ברוכים הבאים לסטודיו טק 1-on-1. יש לי את העונג להתארח בבית התיאטרון הקאמרי. נמצא עם אמיר, עם יורם אמיר, שהוא המנהל האחיון. אנחנו נמצאים פיזית בארכיון של הקאמרי. נעים מאוד. נעים מאוד. ספר לי את היסטוריית הקאמרי. היא הוקמה על ידי יוסף מילו ב-44, אם אני לא טועה. יוסף מילו, ביחד עם אשתו ימימה מילו, הם היו מה שנקרא פגועים מהגוורדיה הישנה של התיאטרון, של שחקני הבימה, שלא כל כך נתנו להיכנס לשחקנים צעירים וחדשים לתוך הקבוצה שלהם, והם החליטו ורצו להקים תיאטרון חדש, יוצר, קבוצה קטנה, קבוצה קאמרית, שבבסיס שלה היה יוסף מילו, אמרתי, ואשתו. Okay. הייתה רוזה ליכטנשטיין, בתיה לנצט ואברהם בן יוסף. הם היו החמישייה הראשונה שהקימה את הקאמרי, הם עבדו בחשאי. כדי שלא יזרקו אותם מהמקומות שהם עבדו. Okay. הם עבדו בחשאי והקימו קבוצה קטנה שעשתה ערב מערכונים. את ערב המערכונים, ההתחלה הייתה באיזה אולם קטן בפתח תקווה, ואחרי שהערב הצליח ועלה, נתנו להם את האולם הפועל, מה שנקרא. Okay. נתנו להם לעבוד באולם הפועל, ואחר כך ההצגה הבאה שהם בעצם עושים חזרות גם בחשאי, זה משרתם של שני אדונים. משרתם של שני אדונים כבר עולה ב-1945. היא נחשבת ההצגה הראשונה של הקאמרי, למרות שהיה כבר באוקטובר 44 ערב מערכונים, וזה בעצם היסוד של יסוד התיאטרון הקאמרי. כשהשם תיאטרון קאמרי, לא התיאטרון הקאמרי, זה ניתן לו יותר מאוחר, השם תיאטרון הקאמרי, תיאטרון קאמרי, בעצם נותן נתן קוגן, אחיו של אברהם בן יוסף, הוא מציע את הרעיון של השם הזה, והם בעצם מוסיפים די על ההתחלה את חנה מאירצ'ק, אלוהי חנה מרון, ויוסף סוכניק, יוסי עדין, וזה הגרעין הראשוני של התיאטרון הקאמרי. ואיפה היה? אז כמו שאמרתי, הם התחילו באיזה אולם קטן בפתח תקווה, ומיד אחרי זה הם קיבלו את אולם הספורט של הפועל, מה שיותר מאוחר אחרי שיפוץ הופך להיות אולם נחמני. בין הזמן שבו בנו את אולם נחמני, הם היו בברטף של מוגרבי. ב-1961 עובר התיאטרון הקאמרי לבניין של פרישמן, מה שהיום תיאטרון בית לסין. עוברים לבניין הזה, ובשנות ה-70 עיריית תל אביב הופכת את התיאטרון הקאמרי לתיאטרון העירוני, ומוסיפה שני ה'ים. במקום תיאטרון קאמרי, זה נקרא מעכשיו התיאטרון הקאמרי. הבנתי. וכשהם נכנסו לפרישמן, כמה אולמות היו? בפרישמן היה אולם גדול ועוד אולם קטן אחד, לא מה שיש היום. היה להם, אני זוכר שהייתי בא לראות הצגות, שם היה איזה אולם קטן למעלה. עד כמה שאני זוכר, שני אולמות, גדול וקטן. ולאט לאט הצטרפו יותר שחקנים? כן, הצטרפו עוד ועוד שחקנים במשך השנים, כמובן, אל התיאטרון היוצר הזה, הצטרפו עוד ועוד שחקנים לאט לאט. והתיאטרון גדל וגדל והפך לתיאטרון תיאטרון, לא איזה משהו קטן, קבוצה קטנה, אלא תיאטרון יוצר, תל אביבי, של עיריית תל אביב. עכשיו, סיפור מעניין שמספר יוסף מילו, שבעצם הוא הקים ורצה תיאטרון צברי. תיאטרון, אמנם השחקנים לא היו צברים ברובם, כי חלקם הגדול הגיעו מחול, והיו כמה שחקנים כבר צברים, אבל בעצם אומרים לו לקראת שנת 48, 49, אומרים לו, תשמע, התיאטרון מציג הצגות לא ישראליות, מה, זה לא נחשב תיאטרון צברי. פונה יוסף מילו אל משה שמיר, ואומר למשה שמיר, תשמע, אתה סופר, בוא תכתוב לי מחזה. משה שמיר אומר לו, מה לי ולמחזות, אני סופר. הוא אומר, תשמע, כתבתי עכשיו ספר, עומד לצאת, נקרא, הוא הלך בשדות. אומר יוסף מילו, תביא לי. לקח לילה שלם, ישב, קרא את הספר, והוא אמר לו למחרת, אנחנו עושים איזה מחזה. וככה נולד, הוא הלך בשדות. וואלה, מעניין. זה הסיפור. עכשיו,
ב-2002 עברתם, הקאמרי עבר לאנה. נכון. מ-61 ועד 2002 היה תיאטרון הקאמרי בפרישמן, וב-2002 בנו פה מבנה גדול שנקרא משכן לאומנויות, לאופרה ולקאמרי. וכמה עולמות כאן יש? אולמות פעילים, בעיקרון בנו 6 אולמות, ויש עוד אולם אחד שעדיין לא נבנה, שיש לו תשתית. האולמות הפעילים כרגע הם 5. האולם הגדול, קאמרי 1, אולם קאמרי 2, אולם קאמרי 3, שהוא אולם מאוד מודולרי, עם במה מאוד מיוחדת, אולם קאמרי 4, שהוא אולם מאוד אינטימי, וקאמרי 5, שהוא בעצם קפה תיאטרון כמובן, שהוא אולם מאוד מיוחד למופעים קטנים, וקאמרי 5, אולם חזרות. אנחנו פיזית נמצאים בארכיון. כן. מה אתה יכול לספר לי על הארכיון, מתי הוא קם? אז קודם כל, ארכיון התיאטרון הקאמרי, בעצם התחילה אותו איזושהי שחקנית, שכרגע אני לא זוכר את השם שלה, ממנה לקח את הפיקוד גרשון פלוטקין, שהיה במאי בתיאטרון הקאמרי וגם שחקן. כשגרשון פלוטקין יצא לפנסיה, הוא התחיל לרכז ולאסוף את החומרים שכבר נאספו, סידר אותם בקלסרים, סידר אותם בתיקים. כשגרשון נפטר, קיבל את התפקיד הזה, אדם מאוד מאוד מיוחד, אוהב תיאטרון, באמת, כמו שאומרים, ברמה חבריו, זאב רייכל, שבעצם חוץ מארכיון, הגדלת הארכיון, התחיל להקים ספרייה. הוא ראה שכל זמן באים במאים, תלמידי משחק, באים אליו לחדר הקטן שהיה לו בפרישמן, בתיאטרון הקודם, החדר פיצקלה. הוא ראה שבאים אנשים, הוא אמר, יש פה פוטנציאל לספריית מחזות. הוא הקים ספרייה שזאביק הלך לעולמו בשנת 2008. הוא היה נפטר בגיל צעיר. הוא בעצם השאיר פה ספרייה בחדר הזה כבר, עם 900 מחזות, ואני והקולגה שלי, זה שעבד איתי פה עד לפני שנה, דוקטור אבי ברכר, אספנו מכל התיאטראות, מכל מיני מקומות, כל הזמן אנחנו אוספים מחזות, יש לנו פה עכשיו 5,100 מחזות, כשאני מדבר על מחזות, אני מדבר גם על תרגומים שונים של מחזות שונים, לדוגמה, יש לנו פה תרגומים של שייקספיר, לכל מחזה של שייקספיר, כל התרגומים, אני השתדלתי לאסוף את כל התרגומים שאי פעם יצאו. המלך ליר, לדוגמה, יש קרוב לאיזה 7-8 תרגומים, ביניהם תרגום מוורשה מ-1800. מעניין. ואמרת שיש בערך 5,100 מחזות בארכיון. עכשיו, מה תהליך קבלה, מקטלגים אותם. אז זה דבר מאוד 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 חשוב, כי אני מקבל כל הזמן מחזות מכל מיני אנשים. לדוגמה, לא מזמן הבת של נתן קוגן, שהיה פה שחקן, אני עוד הספקתי להכיר אותו כשהגעתי, הוא היה בן 95, אמרה, תשמע, יושבים אצלי המון מחזות, בוא תיקח אותם. נסעתי אליי לקיבוץ, הבאתי מחזות, הם מגיעים בנייר מאוד מאוד מפורר וכולי. שלב הראשון, אני מצלם אותם והופך אותם, מעביר אותם ל-A4. בשלב השני, סורק אותם. אחרי שאני סורק אותם, אני מכניס אותם לתוך הקטלוג, ורושם בקטלוג גם כמה גברים וכמה אנשים יש במחזה. כי רוב האנשים שבאים לחדר הזה, שמיד אני אספר עליהם, הם רוצים לדעת גם אם המחזה מתאים לקבוצה שלהם. אז קצת מספר על החדר הזה, גם כארכיון, אז כארכיון, לכל הצגה שעלתה בקאמרי יש תיק. בתוך התיק נשתמרו פלקטים, ביקורות או כתבות עיתון על ההצגה, תמונות של ההצגה, וכמובן אם שמרו סקיצות של תלבושות או דברים אחרים, הם נשמרו בתוך התיק. חוץ מזה, משנות ה-80, מבערך 1982-83, צילמו את ההצגות. אז מקלטת וידאו, הפכנו את זה לאט לאט לדיגיטלי, ויש לנו פה היום פינת צפייה, שאנשים יכולים לתאם ולבוא לצפות בהצגות עבר של הקאמרי, אם הם רוצים. חוץ מזה, כמובן, יש את הטקסט של ההצגה. אלה הדברים פחות או יותר שנשמרו כארכיון. פרט לזה, החדר הזה הוא ספרייה, ולספרייה הזאת מגיעים אנשים קודם כל מכל הארץ. כשאני אומר מכל הארץ, זה אומר ממטולה, קריית שמונה, ראש הנקרה, מכל האזורים, מנהריה עד אילת. עד אילת מגיעים לפה אנשים, יש מורה שמלמדת בחבל אילות, ומגיעה לפה לחפש לתלמידים של המחזות. זאת אומרת, כל הארץ מגיעים לפה. מי מגיע לפה?
אוהבי תיאטרון מגיעים לפה, במאים, חלק של חובבים וחלק מקצועיים, אוקיי? ובשביל הבמאים האלה, לדוגמה, אני הכנתי קטלוג שבו כתוב אם המחזה הוא קומי, דרמטי, בלשי, וכמה גברים, כמה נשים יש בכל מחזה, שהם יוכלו לדעת מה לבחור. חוץ מזה, מגיעים לפה תלמידי תיכון שמחפשים לבגרות הפקות י' א' וי' ב', ומגיעים אנשים שהולכים, תלמידי בית ספר למשחק, שמחפשים כל מיני תרגילי בימוי וכו', ואנשים שבאים לאודישנים, אנשים שצריכים להיבחן לבית ספר למשחק, והם מגיעים לפה. עכשיו, לאנשים האלה הכנתי דבר מאוד מיוחד. במקום שהם ישבו פה בחדר ויצטרכו להוציא מחזות ולחפש מונולוג, כי זה מה שהם מחפשים, הכנתי להם קלסרים. בתוך הקלסר הם פותחים אותו, את הקלסר, והמונולוג כבר מוכן להם. רק צריכים להגיד, את זה אני רוצה. בתור שלמדתי תיכון ברצליה, המשנה שלי היה תיאטרון. אני ביקרתי בהרבה בהצגות והייתי גם כאן. נורא מעניין. מה את יכול, אמרת לי שהבמאי חל שינוי איך הוא עובד בבימוי של הצגה? היום הכל הרבה יותר בוא נקרא לזה דיגיטלי. אוקיי? היום אפשר לשלוח לדוגמה לשחקנים שינוי קטן בטקסט, לא צריך לחכות עד שהם יבואו לחזרה, אתה שולח להם את זה בטלפון, באימייל את השינוי. אפשר לראות דברים דרך הטלפון, לדוגמה, את התפורה, דברים כאלה. אני חושב שהבימוי בעיקרו נשאר אותו דבר, רק היום המחזות הם יותר, צריכים להיות יותר מתומצתים. אי אפשר היום כבר בתיאטרון הישראלי, אתה לא יכול להראות היום הצגה של שייקספיר של 4 שעות. אין לאף אחד סבלנות היום. היום הקהל, ובעיקר מאז הקורונה, הקהל רוצה הצגות קצרות, מצחיקות, כלילות. לזה באים, אז הבמאים גם שינו את עצמם על פי הדרישות האלה. הם מחפשים דברים יותר אקטואליים, הם מחפשים דברים יותר עם אקשן, הם מחפשים דברים יותר שמדברים על הציבור שבא היום לראות תיאטרון. עכשיו, הזכרת את הקורונה. איך השפיעה הקורונה על הקאמרי ועל הארכיון? אני יכול להגיד איך הקורונה השפיעה על החדר הזה, על הארכיון. אז קודם כל, עצם זה ששנה וארבעה חודשים לא עבדנו, זה כבר הלם די גדול. ובנוסף, מה שבעצם התוצרים של הקורונה, זה שהמחזות, במקום שאנשים היו באים לפה לשבת ולקרוא בספרייה מחזות, אין להם היום צורך, כולם העלו את המחזות לאינטרנט, פותחים היום את הטלפון וקוראים את המחזה, ולא מגיעים לחדר לקרוא פיזית ולהחזיק את הנייר ביד. יש שיתופי פעולה עם חו"ל? לתיאטרון הקאמרי היו שיתופי פעולה מאוד מאוד גדולים עם חו"ל, היה פה עוד מחלקה בינלאומית. התיאטרון הקאמרי היה קשור מאוד מאוד מאוד, היה הצגות שהיו נוסעות לסין, לרוסיה, לכל מדינה כמעט, דרום אמריקה. כרגע יש קשר, אבל אני חושב שהקורונה גם קצת השפיעה, עכשיו זה יחזור, כי לא כל כך אפשר היה לנסוע בגלל הקורונה, עכשיו זה יחזור הקשר, והצגות ייצאו מפה לחו"ל. גם מגיעות הצגות מחו"ל לפה. ושיתופי פעולה בין התיאטרונות בארץ. אז שיתופי פעולה בין התיאטראות בארץ, כמובן שיש. יש דבר שנקרא הצגות משותפות שעולות הרבה פעמים. בקאמרי משתף פעולה עם הבימה, משתף פעולה עם תיאטרון חיפה. יש הצגות של תיאטרון בית לסין עכשיו משתף עם תיאטרון חיפה. יש שיתוף כזה, יש שיתוף פעולה, הצגות שעולות ביחד בתיאטרון. וגם עם בית צבי וכל ה... בית ספר לתיאטרון? תמיד יש קשר עם בתי ספר למשחק, כמעט תמיד. פה מאמצים הצגה טובה שהם עשו וכולי. הם מגיעים לפה בצורה מסודרת גם. הנה עכשיו הקבוצה שנה א' של בימוי בסמינר הקיבוצים הייתה פה בסיור. באה לראות, להכיר את התיאטרון. באים לחשוף להם את המקום, לראות איך זה עובד. איזה שחקנים שחקו בקאמרי ידועים? מה?
בקאמר שיחקו הרבה מאוד שחקנים, כמובן שהמייסדים הכי מפורסמים הם יוסי עדין וחנה מרון, במשך השנים הייתה זרירה חריפאי, יוסף קרמון, שהם היו שחקנים, השחקנים של חנוך לוין, יוסי גרבר, שהיה המפורסמים שבקאמרי, אלברט כהן, ייבדל לחיים ארוכים, אורי לוי, שהיה מהשחקנים הקבועים של הקאמרי לפני הרבה שנים. הקאמרי יצאו ממנו הרבה מאוד שחקנים במשך השנים. חתיכת היסטוריה, איך שאומרים. כן, ממש. חתיכת היסטוריה. והנה, אנחנו מתקרבים בקרוב מאוד, באוקטובר 1944 הוקם הקאמרי, ובאוקטובר 2024 יש 80 שנה. הזמן... 80 שנות תיאטרון. כמו שהמדינה מתבגרת. נכון. וההיסטוריה של התיאטרון ו... בעצם הקאמרי קם לפני מדינת ישראל. 4 שנים לפני שהוקמה המדינה, התיאטרון הזה כבר פעל. טוב, נורא מעניין. אני מציע לאנשים לבוא ו... אפשר גם להראות קצת מהתוכניות המיוחדות שלנו. אולי עכשיו מחזמר ששמו החבדניקים, זו התוכניה של החבדניקים. העלו עכשיו בתיאטרון את פיטר פן, זו התוכניה של פיטר פן. כמובן שהמחזמר אוצלי גוצלי, שבזמנו, כשאוצלי גוצלי עלה, אמרו לאברהם שלונסקי, זו שפה גבוהה, ההצגה הזאת לא תשרוד. מדצמבר 65 עד היום אוצלי גוצלי עולה ועדיין רץ. ועכשיו חידשנו גם את התוכניה לאוצלי גוצלי. ויש פה מחזות שהם שירים, לילה בפריז וכולי וכולי. יש פה באמת עושר רב של דברים. גם מחזות זמר וגם הצגות מאוד מעניינות. אז אני, כמו שאמרתי, מציע לאוהבי תיאטרון וסטודנטים ואנשי בימוי לבוא לארכיון, זה מקום מדהים, עם הרבה מידע ואפשרויות. תודה רבה. תודה לכם. תודה איתי שבאתם אלינו. תודה, בעונג. ובבקשה תגללו למטה ותלחצו על מנוי כדי לאפשר לי לממן את ערוץ היוטיוב שלי. תודה ונתראה ברעיון הבא.